משנת 2000 אנחנו פורסים פה חוטים על החוף. עשינו חשבון שבזבזנו אלפי שעות אדם על השטויות האלה. היום אנחנו נלמד אתכם בעזרת ירון קרמי, האלוף, איך אפשר לצאת למים בכלל בלי לפרוס את החוטים. קושרים את הבר למצנח ויוצאים. זה הולך להקות את עולם הקייטסרפינג בתדהמה. אנשים יבכו פה, הם איבדו שנות אדם על הפריסת חוטים הזאת. הצטרפו. אנשים רבו ביניהם, הם הרביצו מכות, הם חתכו חוטים, הם הסתבכו בקוצים, והיום אנחנו נשנה את זה לנצח. אוי אוי. אם אני אלמד אותך להניף קייט בלי לפרוס חוטים, מה אתה תגיד לי? אתה אלוף. זה נראה לי בחור טוב, אבל מה, הוא לא מתאים לגלוש בבת גלים. אנחנו הולכים להראות לכם משהו שהולך לשנות את פני האנושות. הצטרפו אלינו. קודם כל בקיפול, חייבים לשמור כל הזמן על זה שהחוטים לא יסתבכו. אני נשאר מחובר, אפשר גם להוציא את החיבור הזה. אני מוציא את זה, שם אותו על היד שלי. עכשיו אני רוצה שכל החוטים יהיו באותו אורך, אז אני מושך את זה עד הסוף, מביא את שניהם למרכז ומתחיל בקיפול סביב עצמו כדי שהם יהיו באותו אורך. עכשיו אני מתחיל את הקיפול עצמו. עד כאן הכל רגיל, אני בא מאחורי הקייט. החלק החשוב זה שזה לא יסתבך, אז אני יכול לעשות כזה דבר לרגע. ואני מתחיל מצד ימין. מתחיל מצד ימין, חשוב עכשיו שזה לא יסתבך בשום אופן סביב הבר. שהסדר הזה יישמר, תראו, שימו לב טוב מה אני עושה. אני לוקח את הראשון, הימני. לוקח את השני. שם על הראשון. השני על הראשון. על הראשון. עכשיו אסור להם להסתבך. אוקיי, אסור להם להסתבך. עכשיו אני לוקח את השלישי. שם על שניהם. הסדר הזה חייב להישמר. ועכשיו אני לוקח את הרביעי. שם על השלישי. אתם רואים את הסדר? הסדר הוא 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. וכשאתה קושר מחדש, איך אתה עושה את זה? עכשיו שימו לב, את זה אני צריך להחזיק חזק ביד, ושהוא לא יסתבך סביב עצמו. אם הוא מסתבך סביב עצמו, הלך כל הפטנט, אוקיי? שם אותו פה, סוגר. כל עוד הוא לא יסתבך סביב עצמו, הוא ייפתח מחדש. אוקיי, עכשיו אתה קושר מחדש. עכשיו, שים לב איך אני קושר אותו מחדש, אוקיי? כן. שים לב. פותח אותו. כן. ברגע שפתחתי, אני מחזיק אותו שלא יסתובב סביב עצמו. הכי טוב זה שאני כבר אתחבר. שהחוטים, אתם רואים שהם רוצים לעבור סביב עצמו, שהם לא יעברו. מה אתה מחבר ראשון? עכשיו אני פותח. אוקיי? פותח. מרגע זה, כשאני מחזיק אותם באותו מקום, הם לא יכולים להסתבך סביב עצמם. פותח אותו קצת, אז אתה רואה ככה? ואז אני חוזר על אותו סדר, שמאלי ראשון, שם אותו בשמאלי. פה חשוב שזה לא יסתבך. שמאלי שני, פותח. שמאלי שני, פותח. שם בשמאלי. זה הקטע הקריטי, כי אם אלה מסתובבים סביב עצמם, הלך כל הפטנט. ימני ראשון. ימני פנימי. ימני חיצוני. ועכשיו אני אראה לכם שאני מניף את זה גם. הנה קרמי עכשיו פותח את הבר שהוא קשר לפי הסדר, לפי הסדר שהוא קשר אותו קודם. הם רואים שאין פה פריסה על החול, יש פתיחת בר ישירות למים. ניר יעזור לו להניף. בואו נראה עכשיו מה מצב החוטים. האם הקייט מוכן להנפה? ואכן הוא מוכן להנפה.
הקיץ הונף. כל הכבוד. יפה מאוד. אני חושב שזה נפלא. זה משנה את חייך לנצח? לא את חיי, את חיי כל האנושות. שיטה טובה, נראה טוב, צריך ליישם אותה, לנסות. להסתכל על הוידאו ולנסות ליישם את זה. זה הכי מתלהב שלך? או שיש לך יותר מזה? זה הכי מתלהב שלי.